הטבלאות שתראו ביסודם מופיעים המילים האלה. מה המילים האלו? כמובן אותיות אות אחרות, דילוגים בתורה. כשדילוג האותיות בין אות לאות הוא 137, 137 גימטריה של קבלה. קוף 100 ב-2, למד 35, כלומר משהו מדהים. ככה בעצם התחלנו, חיפשנו את הקבלה, אתם רואים פה את הקבלה, המילה הקבלה, במאות לאות יש 137 אותיות. מה שחיפשנו אחר כך, רצים לראות אולי יש הסבר על הקבלה באותו דילוג. לא יומן, מופיע פה, הערה היא הקבלה. כן, הקבלה היא הערה. מי שיודע, המושג של הערה מופיע הרבה מאוד בספר הרמח"ל ואחרים. אז בוא נראה. הרמח"ל, יגרוץ את וב, רמח"ל רבח. ככה הוא אומר דברים מאוד עמוקים כמובן, לא פשוטים. הוא עומד, כך הוא עונה למישהו, עד כבר תורתו הגיעה הערה מהערת הארי, זל, וביות כבר תורתו משורש קין, משורש יחזקאל הנביא, ובו נשלם תיקון הערה הראשונה. טוב, דברים גדולים, הרבה שדות, אפשר להיות את זה ברצה, רמח"ל עצמו בעקרות את דבר, תזל. רוצה דבר, תזן, בכל זאת שמה מדבר על העניין הזה של הערות, כך שהמושג של הערה הולך עם הקבלה ביחד, כן? כלומר לא ימצאנו את זה, וזה מה שאנחנו ממש לא יאומן, ממש מופיע. הערה היא הקבלה, ברור שהקבלה זה הערות, מלשון אור עליון. טוב, לא, זה היסוד החשוב שעשינו שצדו, שלא יבואו אנשים מה זה מצער הערה, מה זה הערה. טוב, כמובן לא יודע שהרבה לא יודעים מה זה הערה, אבל מי שקורא את הרמח"ל, מי שקורא הרבה סמכים בקבלה, יודע שהערה זה המושג המשמעותי ביותר לגבי קבלה. אם כן, נראה פה עוד דבר חשוב לדעת. ומה חשוב לדעת? מה שומר הזוהר. פרשת נשוא, צדיק. באי חיבור הדילך, דיור ספר הזוהר, יפקון במין גלותא ורחמי, פירוש. בחיבור הזה שלך, רב שמעון בר יוחאי, שהוא ספר הזוהר, יסו מן הגלות ורחמים. אם כן, מה שאנחנו רוצים להראות לכם, דברים מדהימים. אחד בתורה מופיע הדילוג של הקבלה 137 עם הערה. אז נראה שלב אחרי שלב, איך שהתפתחה הטבלה הזאת. זה מאוד חשוב לדעת, לצערנו, אנשים, קשה להם לחשוב, להתרכז, מה שיש להם תמיד לשאול שאלות. אבל פעם שילמדו, מעניין שהתוכנה הזאת שאתם רואים פה, זה תוכנה של דוקטור רוטנברג, מדען מרוסיה, בעל הארץ כמובן. ופרופסור יפסרה לו את התופעה של הקודים בתורה, התופעה ש... ידוע, רבינו בחיה, לפני 800 שנה בערך, הוא הביא בספר שלו המפורסם חידושי רב בחיה על התורה, חידושים על התורה. אפשר לראות את זה בפרשת בראשית, פרק א', ב', שם הוא מדבר על העניינים של אותות השמיים. והוא מביא ואומר, סוד גדול בדילוגי אותיות על המולד. המולד הלבנה, המולד הראשון, שממנו אנחנו סופרים ויודעים עד עכשיו את המולד. אם כן, מה כתוב שם? ספר בראשית. כך אומר רבינו באחיה, תיקח את האות ב' הראשונה ובראשית, תספור 42 אותיות, 42 ידוע לשמן הבכוח, קשור לבריאה, מם ב', גם מעשה בראשית, עוד שתפור 42. אומר רבינו באחיה, תספור מבית, 42 אותיות תגיע להי, 42 תגיע לרייש, 42 תגיע לדל, אפשר לראות את זה משיש את התוכנה.
מה זה בערד? לא. מי שיודע קצת הדברים, אני יודע שזה הסוד של המולד. ב' זה שניים, בגימטריה, מרמז על יום שני. A מרמז על השעה החמישית של היום. ר' ד' 204, מספר החלקים. כן, מישהו ששומע בית כנסת את ברכת החודש, הוא אומר, המולד יהיה כך וכך, וכך וכך חלקים. ידוע השעה מתחלקת ל-1,080 חלקים, היות ול-80 זה המספר הטוב ביותר לחלוקת מספרים. בכל זאת, מה היה המולד הראשון, אומר רבנו בחייא, ביום שני? בשעה החמישית של היום, ו-204 חלקים. נו, מה עושים הלאה? אז יש מה בראש השנה. הגמרא אומרת בראש השנה, הסיבוב של הירח זה 29 יום וחצי, ותבשין סרדי ג' חלקים, ב-793 חלקים. נו, כשמסיפים את זה למולד, יודעים כל חודש וחודש מתי המולד. ישראל ידעו כבר לפני אלפי שנה. המדעי ידע מזה ידוע. שהצליחו עם החליליות להגיע שם ליד אל הריח, התחילו לספור ובצעו ומצאו. מה הם עשו? בדיוק אותו דבר, פי של שנייה ההבדל. אפשר לראות את זה, זה הכל בדוק, על ידי מדענים, גם המדען שאיתו אנחנו עשינו סייט, שנקרא torahcode.us, אז אפשר לראות שמה, איך שהפרופסור אליק, פרופסור אליק, מגדולי אנשי המדע בעולם, הרבה הרבה דברים, מפוססים מהדברים שלו, זה דבר שטילי אישיות, היה מגדולי העולם, חזר בשבוע שלמה, איתו ביחד, עצינו ספרים, ברוך השם, שומר שבת, שומר כשרות, הכל. אז שמה מביאים, כדאי להסתכל באתר הזה, זה מסביר הרבה דברים, איך הקודים קשורים למדע, דברים גדולים. טבלאות מאוד מעניינות. בכל זאת המעניין ביותר באמת, שהדילוגים בתורה, המשה כדבר מביא אותו, הרוקח מהראשונים מביא אותו, בספר אפשר לראות, בספר בראשית, חידושי הרוקח על התורה, במקום של קניבסקי, אפשר לראות שמה, שהוא מביא 73 דרכים, ללמוד את התורה, כמובן גימטריה, ראשי תיבות, סופי תיבות, מילואי תיבות, ואחד מהם גם קודים בתורה. למה שקודבר מביא, אבולפיה, קודים בתורה, זה אחד היסודות של תורה משמיים, ידוע. אנחנו ברוך השם יש עם דעת תורה, דעת סילמן, היות ולצערנו, אלה שהכי מעוניינים לראות את הקודים בתורה דווקא גויים. BBC, היסטורי צ'נל, אנחנו עכשיו עשינו עם הפינלייט, והכל כמובן מתייעצים הרב סילמן, מה נעשה? אומר ודאי, צריך להראות את זה, הרבה יהודים מסתכלים, אבל מה נעשה? איך הגמרא אומרת? גויים קרובי תשובה, לגויים אין הרבה יצרה גדול, אין שטן גדול, אז קל להם להאמין, אבל יהודים יש לו שטן גדול, רואים את זה עד היום, איך נלחמים נגד החרדים, נגד התורה, זה השטן שהוא מרגיש שהסוף מגיע, אז זה עושה הכל, כן, כמו שדוע, שהחושך הכי חזק זה לפני הבוקר. מי זה החושך? כתוב בספרים, זה החמור, זה השור, זה הכלב, ראשי תיבות חושך. נו, מי זה החמור? זה כמובן הערבים, איסלאם, כן, נו, כוח התאווה, כמובן כשהוא על החמור, ושור זה אדום, נו, כמובן, והכלב זה שום שערב רב, המלאק. בכל זאת, כנגד זה יהיה לנו חמור דוד, משיח בן דוד, וכנגד זה יהיה שור, משיח בן יוסף, ואליהו גימטריה כלב. איך הגמרא אומר שם בתוספות, כלבים בוכים, סימן שאליהו, לא להפך, שהם בוכים זה לא אותו בחל המוות, שהם צוחקים, אז אליהו בא, גימטריה כלב, ככה גמרא, תוספות אומר שם הגמרא. בכל זאת, דברים מעניינים ביותר, כן, דברים מעניינים ביותר. צריך לדעת שיש גימטריה זה נגד זה, צד אחד חמור, שור,
וכאלה מסמלים כוחות רעים, כמובן חושך, אבל מצד שני, כמובן זה לא מה זה, כל דבר, נחש, אותה גימטריה משיח, אולי מישהו שזוכר, שאלה שהתנגדו מאוד לדילוגים, עשו, כמובן, א' ב' יהושע יכול להיות, עשה את התיאטרון, כן? איזה תיאטרון, איך קראו לזה להצגה? בריברס, בריברס, נו, איך מתחילה זה? הוא אומר, הנה, אתה רואה, משיח, ככה, ככה. פתאום הוא מראה לו ההפך, נחש. קיצור, יש הרבה, כמובן, מגימטיות זה לעומת זה. כן? ביאת המשיח, 776. ונו, ביאת המשיח, דרך אגב, מרמז שאם אנו זוכים, בשנה 776, תב שנה אין וב, היינו זוכים למשיח. אבל כנגד יש חילול שבת, נו, ברבס זה משהו בשבילהם שלא יודעים שזה לא מה זה עשה אלוקים, אז מה זה? חילול שבת, צריך חילול שבת, זה לא מה זה. יום שבת, 758, מלחמת עמלק 758. מה שח יום שבת למלחמת עמלק? שיש חילול שבת, יש מלחמת עמלק. זה כבר חזר, מה אומר? השכת שבת, זה כבר בעקיר עכשיו, כן? נו, מה קרה לישראל במדבר? ויבוא עמלק, בא להילחם. למה הוא בא להילחם? אומרים חזר, כתוב לפני זה, שהיו דתן ואבירם, שמות מאוד מעניינים, קצת מדים כננים פעם יצא כזה. תנועה כננית, בכל נתן ואבירם, חילולו שבת, וזה, היה לזה כמונה של אחות על כל ישראל, ויבוא המלאק מיד אחרי זה. יש חילול שבת? יש המלאק. יש ריפוי ידיים? רף ידיים? רפידים זה אחד. גם המקומות שנלחמו אומרים חזל בגלל שהריפוי ידיים במצוות, עשו מצוות אבל ברפיון, וכשעושים ברפיון, אז השטן יכול לוקחת מזה. כל זה ידוע, רפידים הייתה התחנה הראשונה שמסרו ישראל למצרים בסיני, אולי לרמז גם, שכל החזרה הזאת של שטחים והכל זה, זה, זה בגלל רפידים. בכל נמשיך עם ההערה של הקבלה, וראינו שהמושג הערה ממש הולך ביחד עם הקבלה. ונו, בזכות הקבלה נקבל. עכשיו, מה קורה למילה קבלה? איך הגעתי לקבלה? חיפשתי את הקבלה שהגימטריה של 167, אם היא מופיעה בדילוג של 137 אותיות, מה פירוש בדילוג? שמהא של הקבלה לקוף של הקבלה 167 אותיות, מהקוף לבית של הקבלה 137 אותיות, מהבית ללמד, ואז מופיע לי שגם מהרה היא כל 137, נו, 137, גימטריה קבלה, אבל מיד נראה מה זה 137. זה השלב הראשון, אחרי זה כמובן המשכנו לחפש עוד דברים. מאוד מעניין, ראינו פה חוכמה נסתרת, ידוע שהקבלה היא חוכמה נסתרת, חוכמת הנסתר. צריך לדעת, אלו כנראה שלא קצת לא מודעים, לא יודעים מה זה קודם, חושבים שאדם יכול לעשות, הוא רוצה לעשות חוכמה, שם פה חוכמה נסתרת. רחוק מזה, כן, חוכמה, במקומות אחרים מופיע אחד פה, אחד פה, לא משמעותית, רק פה מופיע חוכמה נסתרת. הטבלה הכי טובה. דרך אגב, אמרנו שדוקטור רוטנברג, שחזר בתשובה, שהוא ראה את המדען מרוסיה, שראה את התופעה הזאת מפרופסור ריפס, בדק אותה ומצא שזה נכון, חזר בתשובה שלמה, ברוך השם. והוא עשה את התוכנה הזאת שאתם פה איתו, יחד עשינו הרבה ספרים חשובים, בדברים שמצווה, והוא אומר שאם זה מופיע בספר אחד, הנה אתם רואים פה, היי, זה בספר דברים, ולא רק זה כמעט שהכל בפרק אחד, לא, יש חלק מפרק הפסט וחלק מפרק למד, כן? כן, למד, פה פרסו, כן, לא פרסו, פרסו, לא יומד, ממש יש פה מפסוק, נקרא לגן, כן, פסוק, נגיד, חטא וקפצט, פשוט לא יומד זה.
בכל זאת, מה ההמשך שראינו פה? חוכמה ניסיונת בדיוק מתאים, חוכמה ניסיונת התורה. הזוהר מופיע, מעניין, זוהר, קבלה, זוהר הולכים ביחד. האמת, חוכמת האמת, מי שיודע, זה הביטוי לקבלה שזה האמת, חוכמת האמת. שהקבלה זה היסוד של הבריאה, זה הסוד שהוא היסוד, סוד ויסוד הולכים ביחד, כן, יוד. סוד זה חוכמת סוד, זה הקבלה. אם כן, לא יומן, אמונה מופיעה בהגבלה, בגלל שבאמת ידוע שזה יסוד האמונה, אמונה בתורה. אם כן, זה השלב שני שראינו, מעניין. כל המשכנו קצת הלאה לראות מה הפסוקים, איזה פסוקים יש, אולי פסוקים חשובים. לא יומן, תראו את הפסוקים פה. הנה זה אותו מקום, דרך אגב, הכל 137, אל תשכחו. 137. האמת היא הקבלה, חוכמת ניסיון, צורת המסוער, אמונה, וממש פסוקים מדהימים, בדיוק מתאימים. ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו ככל אשר אנכי מצווך היום, לא יאומן. האמונה הזאת, דברי תורה, תביא לתשובה. הרמב"ם אומר, אין ישראלים נגאלים, אלא בתשובה. כבר הבטיחה תורה שיעשו תשובה, נלך, מי יודע. אם זה איראן תעשה, אם זה... הקורונה חדשה, מי יודע. וכל את ההבטחה היא, בקיבצך מכל העמים, אשר פיסך השם אלוקיך שמה, ועוד פעם תשוב לשם אלוקיך. מופיע פה הגאולה. מה זה גאולה? גאולה זה לא שחטא המדינה את הארץ. גאולה זה שיש גלו, שיש גילוי של האלף והאי והוו, שנמצאת פה. אלו התיאוש שהמלאק לקח מישראל, כי יד על קסקה, מלחמה לשם המלאק, זו הייתה מלחמה, ושלח, כן, הוא מלחמה קשה ביותר. מה גרם המלאק? קס, לקח את האלף מהכיסא, לקח את הבב קי, שזה גילוי השגחה, ברום, השאיר רק את היוד חוכמה, את החוכמה והבינה. כן, כי יד על קסקה, מלחמה לשם המלאק, אם כן, מה הוא עשה? כס את האלף הוציא מהכיסא וכה, השאיר את היוד כה. כן? לא יאומן. בכל זאת, הגילוי, הגאולה תהיה כשיתגלה, יחזרו בחזרה, האלף, האי והוו של גאולה. כן? ביום ההוא, יהיה השם אחד, ישמע אחד, השם אחד, וישמע אחד, יהיה יוד כבב כמו שצריך. ביום ההוא, שיהיה לנו את האי, את הו' ואת הא', כן, שהמלאק לקח, זה, מה זה המלאק? המלאק זה הכוח הרוחני שגורם כפירה, כן, חוסר אמונה, זהו זה, כן, זה המלאק, המלאק רוחני, שיש המלאק גשמי, זה איראן, אלו כל אלה שרוצים לחסל את ישראל, אבל גם יש רוחני, שאלה נלחמים נגד התורה, נגד הקדושה, כן, זה גם המלאק, כן? זה המלאק שפוגע באמונה, אז יש עליהם המלאקים לצערנו, הערב רב אומר, עזר, זה המלאקים, נו, יש הרבה ערב רבים היום, יש לכם את הליברמנים, את הלפידים, שנלחמים נגד התורה, נגד הזה, ללא ספק. בכל זאת, יש לנו הבטחה, שנשוב לשם אלוקנו, לעבור לאהבה ארצו, אני יודע שקבלה היא מאוד מאוד אהבת השם, ליומן. והכל יוצא מהדילוג שחיפשנו, הקבלה 137. ומה זה 37? מה זה 137? תסתכלו טוב טוב פה. כדאי לקרוא את הספר שלי על גרמטריה, זה נקרא הקבלה, שפות, מתיים עמודים כמעט הגרמטריה, אנשים חושבים גרמטריה זה... אחד שלהם שלו, שגימטיה מלאה, קטנה, גדולה, והכל כנגד זה. יסודות הנשמה, העולמות. אם כן, יש התפתחויות במספרים, וגם באותיות. למשל, נביא לך דוגמה. נביא לך דוגמה פשוטה למעשה. אם, מה זה אם? אמא, א', מ'. איזה אותיות אחרי זה בא' ב', אחרי א', ב'. אחרי מ', נ'. בן. אחרי מי הולכים? אחרי האמא או אבא? אחרי האמא. האמא יהודי, הבן יהודי. כן? אבא,
יהודי, האם גויה, לא עוזר שום דבר, נשאר גוי, כאלה שנו הרבה היום בארץ. בכל זאת, מהלך מדהים. 0-4, בעצם זה התחלת העולם. יסודות, יש ארבעה יסודות, אלמנטס, כן? ניקח את המספרים אחרי זה, ב' 5, a 1, י' ק', חוכמה ובינה. עדיין לא למעשה, כמו חוכמה ובינה. ממשיכים הלאה 5, 6, 1, 2, 26, שם השם י' ק', כבר יפה, וב ק', כלומר, אותיות וב ק' מרמזות על המידות, על המלכות, כבר מה שיוצא לפועל, בגילוי, לא יאמן. ממשיכים 26, שם השם, 2, 3, 6, 7. מה זה? שלושת הספירות, כתר חוכמה בינה, או חוכמה בינה ודעת, כשהכתר מתחלפת, תכף נראה. אבל יש בדרך כלל, משתמשים בעשר ספירות, אף פי שיש 11, עם תוספת הדעת, כן? בדרך כלל כתר מתחלפת עם דעת, אבל כשהכתר והדעת במציאות נמצאים, יש לנו 137. בכל זאת, נראה פה מה קורה. אם כן, 3 ו-7, זה ה-10 ביחד, וזה החלוקה של המידות 3, עליונות, חוכמה בינה, דעת, או כתר חוכמה בינה, ו-7 תחתונות. דרך אגב, מאוד מעניין ש-37 זה גימטריה יחידה, כן, יחידה, יוד 10, חד 8, יוד 10, 5, 37. 10 זה השורש של כל המידות, דרך אגב, זה גם מרמז, הכל כבר נמצא בשורש, כל המידות, ספירות כולם, יסוד גדול. בכל זאת, כשיש תוספת דעת ל... מידות, כלומר, ראשון 11. כתר, חוכמה בינה ודעת, המידות, וזה המספר 137. נמשיך על את ה-137, 1, 2, 3, 4, 7 שנה. רמח, רמח מצוות. לא יאומן. המטרה של הקבלה היא לחזק את האמונה. לראות באמת מה השור של המצוות, אלא... קבלה מספרת לך כל סוג עבירה שאתה עושה, איזה הרס אתה עושה בשמיים, איזה מצווה אתה עושה, איזה בניין אתה בונה בשמיים. Yeah. זה הקבלה. הקבלה זה באמת יסוד המצוות, להבין אותם כמו שצריך. כן? בלי זה חושבים מצוות, אפשר לשנות, אפשר לעשות מה שרוצים, לא נורא, אבל ברגע שאתה רואה בקבלה, מה זה שמירת שבת? אתה רואה שחילול שבת הורס את העולם, את ישראל. אתה מבין שצריך לשמור טוב מצוות, כל דבר ודבר. לכן מעניין שהקבלה, הגימטריה 1-3-7 מבשתיים הרבה שמה. נו, מה קורה אחר כך? 2-3-4-5-8-8. משיח, כמובן, כל זה, זה המטרה. היי, מה קורה פה לפרטי שם? משהו מעניין אומר הבן איש חי. 3-5-9 זה גימטריה. שטן, כן? 359 גמרת משיח עם הכולל, זה חיוב. אבל בשילה זה שטן, אומר בן איש חי. מה הרעיון? שעל ידי שמירת 248 אותיות, לפני 358, כן? 359, זה הרומח שמחסל את השטן. יש שמירת, כך אומר בן איש חי. אבל פשטות, 359, זה משיח עם הכולל. להוסיף כולל זה לא סתם, צריך שזה אמצעי למשהו. אבל איזה חבר מדבר על זה, אנשים חושבים, כדאי לקרוא את הספר שזה גימרת, תראו שיש הרבה. הרוקח על התורה אומר שיש 73 דרכים שונות של גימרת, גימרת זה לא דווקא גימרת, ראשי תיבות, סופי תיבות, מילויוציות, ועוד. 73 גימרת זה חוכמה. והמעניין ביותר ש... כמו באותיות, גם במספרים, יש חילוף. 1, 3, 7, קבלה. 3, 7, 1, 3, תשובה. לימוד קבלה, וזה הרבה מאוד לחזור תשובה. אנשים באמת מתבוננים בקבלה כמו צריך. אנחנו, ברוך השם, הרבה הרבה עסקנו עם בעלי תשובה, ושמח, ובירושלים.
הרבה מקומות אחרות, אור שמח, דבר ירושלים, בשניים. זה מעניין לראות שהרבה בעלי תשובה רציניים באו מהודו, לא מה. מה היה בהודו? עכשיו הם בקבלה, כן? הרבה, מי שמכיר קצת את ההיסטוריה של מקובלים וחוזרים בתשובה מאוד חזקים, אז יראה שהרקע שלהם היו בהודו, היו בטיבט, כן? ושם משום מה גילו את הקבלה. זה היה ספר שלנו, כתבנו ספר מהודי ליהודי, כדאי לקרוא את זה. גם החזיר כמה ששם בהודו. From Hinduism back to Judaism, גם באנגלית. דרך אגב, יש גורו בהוואי, שבאים אליו יהודים, אומרים, we want to be connected with the Hinduism, אנחנו רוצים. נותן להם את הספר של Hinduism back to Judaism. מה אם רבצה, אתם לא צריכים אותם, יש לנו מקור בתורה שלכם. יש לכם לשמה יהודי, זה סיפור ידוע, מפורסם. כל הסיפורים האלה, אני אמת, יש איזה מופיע. בכל זאת, מעניין, זה המטרה, קבלה צריך להביש לתשובה, ומהלך מדהים, כן, מה זה, תראו מה זה לשון הקודש, כדי לקרוא את הספר של המסתורים בלשון הקודש, באמת, לראות את החוכמה, נו, יש ברוך השם שזכו לקרוא מסתורים בלשון הקודש, וחזרו בתשובה, אשתו של ריקנשן, ככה אמרו לי, כן, כשהיא חזרה מהספר שלנו, ראתה את ה... גדלות של לשון הקודש, וזה זרקה את הכל. חבל שהאריק לא השתנה, אבל בכל זאת היה לו יחס ריבי עליה, לא. ברור שזה גם השפיע עליו. אבל זה ידוע. כן, ככה אמרו לי, שלמדה בנת, באמונה של בלז, שהם באו לאסוף כסף, רואו את הטלס של גלזרסון, אמרו, תדע לך שאשתו אלונה, חזרה בגלל הספר שלך, ויש אחרים שזכו לזה. נו, זה לא שלי, זה הכל מהמקורות, מה זה גדלות לשון הקודש. אז פה יש להם אחד מזה, אם רוצים לדעת זאת, יש לנו ברוך השם, אני חושב כמה בעברי של שם ושישה ספרים, על הנושא של לשון הקודש. שאלו את זה, תכתבו באנגלית, Glazerson Books, כן, GlazersonBook.com, Glazerson Books. נקודה קום, ותראו, ספרים מעניינים, זיקה בקבלה, אסטרולוגיה בקבלה, דרך אגב, הספר שלנו היבא וזה עוד אסטרולוגיה, וכלה החזיר ליהדות הגדולה אסטרולוגים בעולם, גם סיפור מעניין, שקראו לו סידני אומר, מי שיודע, הוא זה שמר לקנדי, אל תיסע לדלס, ירצחו אותך. גם כתבה הרבה ספרים, והרצאה שנתתי בלוס אנגלס, אז שכינה שלו בעלת תשובה, קנתה את הספר שלי, אבא וזה זודיה. ודפקה לדלת של אותו אסטרולוג, סידני, אמר לו, סידני, you know, just also believe in astrology. אלא, בוא תיתן לי נונסנס. אבל מה, מה נונסנס? All the rabbis, הוא למד בחיידר, לרצה אחרי זה, כנראה, נמשך לאסטרולוגיה. זה רבי אסטרול מליבית, ואתה זה בזה, אתה עסק. אחרי שהוא ראה מה זה אסטרולוגיה, שהוא בחן וראה את המפות, הכל הלך, אז אמר, אני לא, I don't want to know about Judaism. אני לא אומר, השם שלו המקורי זה זלי קימלמן. אמר, לא, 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 זלי קימלמן, אני אומר, פוטין זה אינטרנט, סידני אומר, אפשר לראות היום, אבל בסופו של דבר תראה סיפור מעניין, מה זה השגחה. אז הוא אומר, שהיא אותה לו את הספר, אמר, I want to, I must have this book. אמר, he said, because I know Hebrew letters, and unbelievable, this river shows the connection between the letters, and the zodiac and the mass. So, מה הפירוש הוא ראה? הספר שלי מבוסס על ספר היצירה, שמייחס לכל כוכב, אות, לכל יסוד, אות, ושרואים מה זה האות והכוכב, מילים את הקשר. אז הוא אמר לה, I must have it, this is outstanding. אוקיי, בסדר? הם טלפנו לחנות שמה בחבד, פרפקס, לא, אבל גלסון, these books sold out, נגמרו הספרים, אבל הוא היה פה לפני כמה שעות. אז הוא אומר לבעלת לשוב על השכינה, I must get him, הוא גר בסנטה מוניקה, לוס אנג'לס. הוא אמר, I must get this rabbi, it changed my life, אני מוכרח להציג את זה ואת החיים. אומר, בוא נראה את הספר שלו קודם, הספר נגמר. Maybe the book, אולי בספר יש מספר טלפון, כן יש? הם עשו מספר טלפון של הבן דוד שלי בסנטה ברבה.
נו, מטלפן למשל, בטח אם לא יצא ספר. מטלפן לסן טברבה, מי מרים את הטלפון? אני מרים אותו, אומר, who is this engineer? ערב, what he wants from me. אמרו לי, נו, you know, he's one of the greatest astrologists, he's only in television radio, he doesn't speak with people. אמרתי לו, yes, very nice, do you? So he told me, ערב, I want to tell you the book. Really unbelievable, but so happy to see that Judaism and astrology go together. אני כל כך שמח לראות את הקשר בין היהדות. תבוא אליי, come to me, I make you glad kosher. I invite people from Hollywood and so. And I want to tell them about what is the Hebrew letters and what is this. כך היה. הוא הזמין את האנשים מהוליווד, במאים, זהו. אחד מהם הציע לי דבר טוב. אמר, רבא, I need a rabbi in my movie. You will get lots of money. I'm just, thank you very much. I'm more important. הוא הציע לי להיות רב בסרט שלו. הבעלה שלו יהיה. אפשר להגיד שהוא חזר בישובה שלמה, אבל הוא יכול להכיר ביהדות. הוא שם מזוזות על הדלת. נפטר לפני כמה זמן, ואפשר לראות ממנו שהוא נפטר. הוא אומר בפירוש מה השם שלו, איפה הוא התחנך, לא מתבייש ביהדות. לא, זה הצרה שלפעמים אנשים פשוט לא מודעים איזה יופי יש, איזה עושר ביהדות. אז גם פרופסור הרליק, מה? פרופסור הרליק, מגדולי המדע בעולם שאיתו עשינו ספרים, חזר בשבילה שמה, שאנחנו הכרנו אותו, הכל דרך השגחה, כן, היה רחוק מזה, ברוך השם, את הספרים שלנו, מודע לשון הקודש, כתב ספר הזה, עבדנו ביחד, עשינו אתר ביחד, הוא אחד מגדולי המדע בשטר שלו, אם יש פרוססינג, פטר קוגנישן, מי שיודע, אפשר להיות באינטרנט, רוברט הרליק. סיפור מעניין, היינו יושבים ביחד, הוא גר במונסי עכשיו, היה לפני זה בסיאטל, היה שם ראש מחלקה של אלקטיד אינג'ינרים, אחר כך עכשיו, גם אני חזר למונסי, מקום שהוא יכול לשמור צורה כמו צריך, ומסכנס לכל, וביחד עבדנו, עשינו את האתר הזה, באתר מאוד חשוב, צורה קודות US, ואז, בכל זאת, היות והוא היה איש מדע גדול, אז נחלתי את הרצאה אחת בשבוע, ועכשיו עבוד איתי על הקודם בתורה. סיפור מעניין, הוא היה משגיח של בפסדינה, מי שיודע, בארצות הברית, זה המקום שבונים את החלליות. והוא היה ממונה, המפקח. לפני שהולכים חללית, היה בודק שהכל בסדר. אז באמצע שעשינו שם קודם בתורה, בדקנו, קיבל טלפון מהממשלת ארצות הברית. פרופסור, פליז, אם אתה יכול לגוע, פליז, גוע לפסדינה, תשק, תבדוק אם בסדר. מה הוא אמר לי? חבל הזמן, בגלל לעשות קודים. דרך אגב, הוא אומר שהעבודה על קודים היא יותר קשה מדעית מהעבודה שלו על ארטיקלס, על מאמרי מדע. דרך אגב, זה הוכר מדעית, מי שיודע שהקודים בתורה הוכרו מדעית, אפשר להיות בדור... לקרוא על כל זה באתר של דורון ויצום, שזה תורה קוד co.il. בכל זאת, או בייבל קוד, בכל זה עם ה-co.il. בכל, איך שלא יהיה, נו, אמר לי, אוקיי, רבא, you know what? You'll go to Pasadena, Los Angeles. You'll go to Los Angeles. Give some lecture. שם נתתי את ההרצאה על ה... האסטרולוגיה מעניין, וכמה אנשים בתשובה קונו את הספרים. אמרתי, יפה, so you professor, you fix the חללית, ואני fix את החללים, החללים, חלל בראש, מהאמונה, מהכל. זה עובדה, מאוד מעניין, ברוך השם. אבל הסיפור ממשיך הלאה, שהאוניברסיטה שמה לב שיש איזה אתר, והפרופסור הרליק שם עובד על קודים, הם אמרו לו, אדוני הפרופסור, יורון, אנחנו מזהים אותך, אם אתה לא ממשיך עם ארטיקלס וזהו, אין פנסיה, זהו, נו, הפסקנו, אבל מתאם, הפסקנו לעשות אתר מאוד חשוב, תורה קודות, יוס. אוקיי, סיפורים מעניינים, ברוך השם, זה הכל, שרואים את החוכמה של היהדות, בעצם גם פרופסור הרליק עצמו, השגחה שפגשנו אותו, היה נתן הרצאה בטכניון, ואיטליה שלו, הוא נסע לארץ בעל הכותל,
במקרה הייתה לי חנות כזאת שם מעל הכותלים, כן? והוא עבר שם, פתאום הוא רואה את הספרים שלי בחלון, I need these books, Hebrew language. אז אמרתי שלום עליכם, בוארי, אומר, אני פרופסור, סיבוב הרצאות בעולם. זה ממש, הספרים שלי, לא יודע שהם כל כך הרבה. בקיצר הזמין אותי אליו הביתה, וככה התחיל הסיפור, עד שהכל השתנה. דרך אגב, המדענים אמרו לי, פרופסור איפס, אמר לי, תדע לך, שהתרומה הכי גדולה לקודם בתורה זה שהפרופסור שהכרת. אני כמובן הכרתי אותו עם פרופסור איפס, ודיברו, וזה הביא את כל המדע של הקודם. הקודם ידוע שהעבודה המדעית של הקודם נשלחה למדענים, יש כל שנה יצאה איזו ועידה מדעית, קונבנשן, במקום אחר. ובדרך כלל היו שולחים, אנשי מדע שולחים את העבודות שלהם לשם, וכמובן, חלק מתקבלים, חלק לא. אז אמרתי ששבעה, כן, אנשי מדע, כמה בארץ, שלחו את העבודות שלהם, פרופסור ריפס כמובן, מייקלסון, דורון ויסטון, ארט לויץ, רוטנברג, כן, יכול להיות, שבעה, שישה, איך שלא יהיה, הם הוזמנו להונג קונג, היות והעבודה שלהם התקבלה כמדעית, מתוך 2000, כך אמרו לי, מתוך 2000 עבודות מדע, רק 1000 התקבלו, וביניהם, כל אלה שעוסקים בקודים בתורה, מה שמוכיח בעליל, שקודים בתורה זה מדע. טוב, הם נלחמים, כן, בהתחלה התחילו להילחם, חשבו את דבר הלל וכל האחרים שם, חשבו שזה משחק. היום כבר אין להם מה להגיד, זה אחרי שיש כל כך הרבה, כדאי לראות, אז אני ממליץ שתראו ביוטיוב, יש, תכתבו ככה, פרופסור ריפס חושף, משהו כזה, כן? ואז תראו, הרצאה על, על הקודים מימד המדעי הגבוה ביותר שיכול להיות. אם כן, טבלה חשובה, שהכל התחלתי מלחפש את הקבלה, כל 137 אותיות, ושפיתחתי יותר במשלים ושעוד דברים חדשים. ממשיכים הלאה, אבל תראו מה הכי הרבה מופיע פה. זה פשוט לא יודע. אותו דבר פה, כן, אתם רואים פה? כן, הערה קבלה, חוכמה נסתרת, האמת, זוהר, משיח. משיח יראה, תראה משיח, אבל הכל עם תשובה, הכל ראינו כבר קודם. כל הפסוקים האלה, כן? תשוב אל השם אלוקיך, כי תשוב אל השם אלוקיך, אז יהיה לך את כל הזר. כן? שבת את השם אלוקיך, פשוט לא יומן. כל הברכות, מצא לפני החיים במה, וטוב נחזר, כן? החיים במה תפניך, למען תחיה, אתה בזריך. ישמיד אם אני לפני לך. תבוא איזה, אמר לי יושע, תבוא עם על הארץ אשר נשבע השם לאבותיכם, תראה משיח, אבל הכל תשובה. ועיקר הקבלה זה ידעו כי אני השם אלוקיכם. והכי חשוב, ושמרתם את ברית השם אלוקים אשר עשה אתכם. למען תזכיל את כל השאלה הזה. פשוט לא יאומן איך כל זה מתאים למה שראינו בהתחלה, מה שהזוהר אומר, בזכות הקבלה, נזכה לגאולה הברחמים. מה זה גאולה? אמרנו גאולה, זה ההתגלות הרוחנית, וכל הברכות האלה. כמובן? הרב, ידוע שהרב, אנחנו מכירים אותו טוב, כמובן, אמר בפירוש הרב פינטו, גם סיפור מעניין איך לפגשנו, אבל הוא אומר בפירוש שלימוד משנה תורה, יש לו זכויות עצומות, כן? וידוע מה גדולי המוסר אומרים שספר דברים הוא המוסר הכי טוב. ראינו שכל זה בספר דברים רק בחלקי שני פרקים. כדאי לקרוא את זה טוב טוב פשוט. מה, זה מוסר עצום פה. כל מה שאתם רואים פה, הקדוש ברוך הוא אומר, בדיוק מה צריך לעשות, כן? ומה לשם את לבבך ואת לבב זרעך לאהבה, את השם לוקח בכל לבבך, אבל כי תשוב, ולשם לוקח בכל לבבך ובכל נפשך, ולדעת שהחיים והמוות נתן לפני לבבך ובכללם. בחירה חופשית, לא, אבל כדאי טוב טוב לקיים את הברכה,
אם תחיה, אתה בינך. כן, טבלה מעניינת ביותר, וממש כל הברכות מסמסמות איפה באה המילה הקבלה, אשר מתאים למה שהבאנו בהתחלה. כן, מה שאמר הזוהר מאוד לפורסם, ברי חיבור הדילך, דיור ספר זוהר, אנחנו מן הגלות, בזכות זה, בחיבור הספר הזה, זו, במין הגלות. וכפי שאמרנו, חשוב מאוד לדעת, ההופעה של הערה מעל הקבלה זה בדיוק הנכון. בספר הרמח"ל, אם תקראו את זה עכשיו, אדיר במרון, דברים במרשות, כל הדברים שם כמעט, שמדברים זה הערה, הערה מהערה תארי, הערה אחרת. אם כן, דברים מעניינים, משמעותיים ביותר, ונצטרך כמובן סבלנות לראות הטבלאות, אבל מה שאנחנו רואים, שתמיד מי שמחפש, מחפש איזה שאלות לשאול, לא מסתכל. זה השטן, מה נעשה? השטן חזק. לא רוצה שישמעו את התורה, אבל מה שמעניין שרוב המדענים שאני עובד איתם, כמובן, זה דוקטור רוטנברג, ריבס כמובן, כן, יש מייקלסון, פרופסור מייקלסון, מאוד מפורסם. רוסים, כי נוצרים לימדו לחשוב, גם סבלנות. לכן אנשים חושבים, לא רק בארץ יש אנשים חושבים, כמו עיתון הארץ, יש אנשים חושבים גם, אנשים חושבים באמת, שרואים את הדברים, וזה מה שלימדו אותם ברוסיה. בסדר, זה מה שברוסיה. טוב, ייתן השם באמת שנבין ונדע, עשינו, יש לנו הרבה הרבה טבלאות, יש כאלה שבאמת בפירוש אמרו שראו את הטבלאות, הם חזרו בתשובה, כן? שזה שינה להם את הרי שזה האמת, מה זה האמת? לכן, יש לנו כמובן באתר אפשר לראות את המכתב של רב שלמה פישו, שאומר שזה מצווה לעשות את זה, ואוי ובוי למי שלועג על זה, זה תורה משמיים, ואחרים בדקו את זה, הרב סילמן, זה התורה שלנו, עושים דבר בלי לשאול אותה. הוא בדק את זה, כנראה, יודע שזה. הרבה אחרים גם, וגם אנשי מדע גדולים דרך אגב, צריך לדעת, אנשי מדע גדולים אומרים, שאם התופעה הזאת היא נכונה, כן? זה הגילוי הכי גדול מזמן קופרניקוס. הפירוש שאתה רואה בתורה פתאום את כל הסודות, גם הסודות של המדע. כן, גם בתורה, המולד, המולד זה דילוג בתורה, כן, דילוג שנכון מדעית, רק שם אנחנו ידענו את זה לפני ונאסה, זה כן, נאסה, דרך אגב, פרופסור הרליק, שאיתו אנחנו עבדנו, הוצאנו ספרים, גם מפיקה כזה נאסה. כן, דברים מעניינים, משמעותיים ביותר, וחשובים. דרך אגב, גם אחד המרצים שעשינו איתם איתו סמינרים, ידע, הרול גנס, עבד בנאצה, עבד בנאצה נשיונל סקיורטי, ופיצח את כל הקודים של הרוסים. גאון מדעי, והוא בדק את הקודים טוב טוב, ראה שזה אמת למיטה. אחד המרצים הטובים ביותר, איתו, ביחד איתו, עם פרופסור ריפס, והרליק עשינו סמינרים, אמריקה, קליפורניה, ניו יורק, אנגליה, לונדון. אם כן, ברוך השם, אנשי מדע גדולים, בעלי מידות, זה מה שהם מאפיין אותם. בלי מידות, עם גאווה וזה, אי אפשר להגיע לשום מקום. כן, טבלה חשובה, מעניינת, כדאי לראות אותו טוב טוב, ולדעת מה זה קודם בתורה של כל הגדולים, שלום זלן אוירבך, אמר לדורון ויסום, שידע שכדי לעסוק מדעית על הקודם בתורה, יצטרך להשקיע הרבה, לא ללמוד בקודם כמו שצריך. שאל את רב שלום זלן אוירבך, אמר, שלום זלן אוירבך, אמר, כן, זה התפקיד שם. הוא עושה ספר מאוד חשוב, שכדאי לקרוא אותו, אמר, צריך להתאמץ הרבה להבין אותו כמו שצריך, סופן בראשית. פשוט לא יומן, הוא מכריח מדעית את האמיתות שלו. זה. חוץ מזה שיש המון יסודות אחרים בקודים, שהם אלה שמנסים למצוא את זה, כמו שדוקטור רוטנברג צריך, פגישה הכי טובה, צריך מינימלי, יש הרבה
תנאים שכל אלה שמנסים לעבוד קודים במקום אחר, רחוקים מזה מאוד. אם כן, כפי שאמרנו, טבלה מעניינת, באמת כל זה כדאי לראות, וזה מראה איך שאנחנו הגענו למה שהגענו, פשוט רק לדעת איפה מופיע הקבלה בתורה בגימטריה. הרבה פעמים הגימטריה של הסקיפ, של הדילוג, יש בו משמעות, יש כמה פעמים שהבאנו את זה פשוט ליומן. בכל זאת, הנה פה זה, רואים זה בפירוש, כן? והוכחנו לכם שהמושג של הערה זה מושג שמופיע הרבה בקבלה. הרמח"ל משתמש הרבה מאוד בזה, והרבה הרבה מוצאים את הביטוי הזה. הערה, אורות עליונים. אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית וחשובה ביותר, שבאמת נקווה שיתחזק האמונה. באמת זה אחד הדברים שהחזיק אמונה. אתם רואים פה את האמונה בהגבלה, גם הגבלה זה לא פשוט. כלומר, אמונה בכל דברי התורה, זה על ידי הדברים האלה, בעובדה, כן. היום ברוך השם הרבה בעלי תשובה, כפי שאמרתי, הרבה הרבה, אני עסקתי עם בעלי תשובה, גם בארץ וגם בארצות הברית, ועצרות הרבה, וראינו שברוך השם, הרבה חוזרים. יש הרבה מהם שדווקא הקבלה, זה שהביא אותם לזה. כן, טבלה חשובה משמעותית ביותר לימים אלה.